שלום דניאלה. שלום, שלום. אתה עשית כזה פרומו, אז אני מקבלת טלפונים. אז למשל, משה פלד מבית השיטה מבקש שאני אשמור לו מקום במועצת העיר עזה. ואנשים חוטפים את המגרשים. את לא התעייפת? אז לאן זה הולך לדעתך האירוע שלנו ברצועת עזה? לאן זה הולך? כן. לדעתי, תוך פחות משנה, יהיו אזרחים יושבים בעזה. למה את חושבת? מכיוון שיש לי איזושהי תחושה של הריתמוס ההיסטורי. ברגע שראש הממשלה נתניהו אמר שתהיה נוכחות צבאית ממושכת, אמרתי זהו, ככה זו הזמנה למחול. והוא עשה לנו ממש הזמנה למחול. אני נשאר, ואתם תשתמשו בניסיון, אני קוראת לזה העתק הדבק. מה שעשינו ביהודה ושומרון, וגם אבל מה יהיה עם כל הערבים?